ושוב אני אומרת שלום לרב שרקי, לכבוד הוא לי, מה שלומך? שלום וברכה וטוב להופיע אצלכם. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. בעצם אנחנו נמצאים בימים שהם ימי סוג של התשה. אנחנו נמצאים בהמתנה לתגובה האיראנית. וכאן אני רוצה לשאול אותך, הציבור מדווח על מצבי לחץ מאוד מאוד גבוהים ברמה האישית, מצבים של סטרס ושל חוסר הבנה איך מתמודדים עם זה. כי בשנים האחרונות אנחנו באמת לא חווינו מלחמות גדולות, עד כדי כך שהמילה מלחמה יצאה מהלקסיקון, והתמודדנו רק עם מבצעים מדודים במטרות ובזמנים. וכרגע אנחנו במלחמה גדולה שיכולה להסתיים בעוד כמה חודשים, ואולי בעוד כמה שנים, אנחנו כרגע לא יודעים לצפות את זה. מה אנחנו יכולים להגיד לציבור? איך הוא אמור להתמודד? מאיפה הוא אמור לגייס אופטימיות ועוצמות כדי לעמוד בניסיון הזה? תעשו קצת חשבון, מה קרה במאה השנים האחרונות, איפה עם ישראל היה לפני 100 שנה ואיפה הוא היום. אנחנו רואים שאומה קמה מן האפר והפכה להיות אחד הגורמים המשמעותיים ביותר מבחינה אסטרטגית, תרבותית, כלכלית בעולם כולו. אז כך שאנחנו רואים שהמגמה הכוללת של המאורעות הוא לטובה, ומי שיודע שההיסטוריה מתנהלת על פי השגחה כוללת, יודע שאנחנו הולכים למקום טוב, גם אם בדרך ישנם קשיים. המלחמה מול איראן איננה מלחמה בין ישראל לאיראן, אלא היא מלחמת העולם כולו. הרי כולם יודעים שמדובר היום בלוחות טקטונים שזזים בעולם הפוליטי והתרבותי, ואנחנו בעצם אולי מייצגים, כפי שראש הממשלה אמר בקונגרס, אנחנו מייצגים את ראש החץ של המלחמה בין הטוב לבין הרע. זה האינטרס של הקהילה הבינלאומית כולה שישראל תנצח. לא רק את איראן, אלא גם את החמאס ואת דאש ואת חיזבאללה ואת הרשות הפלסטינית. כל הדברים האלה הם אינטרס בינלאומי אמיתי. ולכן, אם כבר תהיה מלחמת עולם, כפי שכולם מפחדים ממנה, היא לא תהיה שלנו, היא תהיה מלחמת עולם בין המעצמות. וגם אנחנו כנראה נהיה באיזשהו מקום באמצע, וימים טובים מאוד יעמדו לעולם אחרי המשבר ואחרי ההתלקחות שאולי תהיה. הדברים שלך באמת בי באופן אישי נוסחים אופטימיות, ואני רוצה לשאול אותך, אם אתה מזהה את הגל, דיברנו על זרמי העומק בחברה הישראלית, אני טוענת, כי אני יודעת מעצמי ורואה מהסביבה, שיש תהליכים של התחזקות, של אפילו ברמה החילונית לעשות יותר מצוות, להתקרב יותר לדת, משני טעמים. גם אנחנו רואים את הניסיון הפוליטי לנתק אותנו מהשורשים שלנו, וגם אנחנו חושבים שזה חיוני ובטח יעזור לנו וישמור על אהובי ליבנו ועל עם ישראל בעת הזו. אתה מזהה את זה כרב? או שזה, אני חושב שצריך לא ליפול, שזה דיבור של חילונים, חילונים. כן, אני חושב שצריך להיזהר לא ליפול לתוך תבניות שבלוניות שחיזוק הזהות זה דווקא קיום המצוות. שלא תטעי, אני בעד קיום מצוות, את יכולה לרשום את זה לפרוטוקול. אבל יש משהו שעוד קודם למצוות, וזה העמקת הזהות. למשל, כשהתראיינתי בפודקאסט של דניאל דושי, יהודי חילוני, תל אביבי, מובהק, אמר לי, בעקבות המלחמה אני מרגיש צורך להעמיק את הזהות היהודית שלי, אבל תדע לך שאני אתאיסט. ואני חושב שיש פה משהו נפלא, האתאיזם שלו מאפשר לו להתקרב לזהותו היהודית. אם הוא היה מאוים בכך שמחר בבוקר הוא צריך להניח תפילין או לאכול כשר, הדבר הזה היה מעכב את ההתפתחות שלו. ואם יש כבר תהליך של חזרה בתשובה, חזרה בתשובה כוללת את כל הצדדים של החברה, יש תשובה עמוקה שצריכה להיעשות, והיא החזרה אל הזהות. אחר כך הדברים באים לידי ביטוי גם בקיום מצוות, וגם בהתגייסות לצבא, וגם בהתעצמות בכל המובנים המדיניים והאוניברסליים, ברור, אבל זה מתחיל קודם כל
העמדת השאלה, מי אני ומה אני, או מה אנחנו. ולפעמים טוב להישאר בהעמקת השאלה לפני שממהרים לתת תשובות. התשובות, אם הן מהירות מדי, הופכות להיות ילדותיות ועשויות גם לעכב את ההתפתחות. אני בעד לשאול שאלות, אחר כך יבוא הזמן של התשובות. אוקיי. איך אומרים לנערים ששואלים שאלות? שתגדל תבין. אנחנו מדברים היום הרבה על הנושא הזה של תפילות בחגי תשרי במרחב הציבורי. ואנחנו רואים שאנחנו בעצם משכפלים ואפילו משדרגים את הוויכוח מהשנה שעברה, האם מותר להתפלל ברחובה של עיר ביום כיפור. קצת קשה להאמין שאנחנו בכלל עוסקים בזה. ואני שואלת אותך, האם אפשר היום לקחת, להקים קבוצת שיח שמחוץ לכלים המשפטיים, תנסה להחזיר את הסטטוס קוו שישמור עלינו? תראה, ויכוחים ממוחזרים הם תמיד סימנים לגסיסה של הוויכוח. זאת אומרת, כאשר מנסים לשחזר את ההתעמתות האיומה שהייתה לפני המלחמה בכיכר דיזנגוף, מנסים לבנות את זה מחדש, זה סימן שאין מה למכור. כלומר, זה מה שמעסיק אותך? אז מקסימום לא תהיה תפילה עם הפרדה, לא תהיה תפילה בכלל, בעצם הוויכוח יהיה מאחורינו. ברור שקבוצות השיח צריכות לקום. בינתיים אני עוד לא רואה מספיק שיח, ואני אסביר לך גם מדוע. כאשר אדם נוקט בעמדה לא רציונלית במובהק, הוא גם לא רוצה להיכנס לוויכוח רציונלי, כי הוא יודע שהוא יפסיד שם. ולכן, כעת אני לצערי הרב רואה שלא קם ויכוח ולא קם דיון ברמה הנורמלית של שיח, בגלל הנקודה הזאת שאנשים מעדיפים כדי לתת משמעות לחייהם לאחז בסיסמאות ולהניף שלט. זה מה שנותן משמעות לחייהם, גם אם הם לא יודעים בכלל על מה מדובר. אבל בסופו של דבר, מה שיביא לשיח ואולי אפילו להבנה, זה ההתחככות האנושית, המפגש האנושי בין אנשים בלי לדבר. או אפשר לדבר, אבל עצם המפגש כבר מסיר את ההרגשה שיש פה איזשהו שד, איזשהו דמון שרוצה לאכול אותי. וזה ייקח זמן, זה ללא שום ספק ייקח זמן, אבל אני חושב שיש מספיק נתונים היום בחברה כדי שאנשים שנמצאים בצמרת התרבות יוכלו להיפגש אחד עם השני. אני מנדב את עצמי להיות אחד מבני השיח האלה. אז אני רוצה להגיד לך שהגישה שלך היא דווקא מאוד מיוחדת. אתה יודע, כשיש יותר ויותר חיכוכים בתוך פנים חברתיים, זה בגלל שכולם מרגישים מאוימים, ואתה לא מאוים, לא מהאתאיזם של דושי, ולא אם תהיה תפילה או לא תהיה תפילה בערב החג. מה היסוד לגישה הזו שהיא גישה הפוכה לגישה של היהדות? אני לא יודע אם זה הפוך מהיהדות, אני חושב שהיהדות חיסנה אותי מהרבה בחינות ולימדה אותי והזריקה לתוך הנפש שלי מחלה. מחלה שאני מברך עליה והיא האופטימיות הכרונית. וזה משום שיש אדון לבירה, דווקא אני חושב שהיהדות מלמדת ששיבת ציון איננה הפקר וכל התהליכים הקשים שאנחנו עוברים כבר נצפו על ידי רבותינו, בעקבות משיכה חוצפה יסגה, החוצפה היא ביטול כל הערכים. אז הנה, ברוך השם, יש מי שמתנדב להיות מקדמי ביאת המשיח, על ידי החוצפה דיגיטה דמשיכה. את זוכרת, בזמנו, עמוס עוז אמר, שהוא חושב שהוא לא חלק מתהליך הגאולה שהרב קוק מדבר עליו. ואני אומר שגם הסירוב של עמוס עוז להיות חלק מתהליך הגאולה, אף הוא חלק מתהליך הגאולה, בעל כורחו. כאן במובן הזה אני פטרנליסט ללא תקנה, כי אני מסביר לעמוס עוז מה הוא באמת חושב מעבר למה שהוא מודע. ולכן כדאי שנחזור אל המקורות שלנו. המקורות שלנו למשל מספרים שבזמן שיעקב אבינו היה באבל על יוסף, כי הוא חשב שהוא תורף,
ראובן חזר בתשובה, היה עסוק בחזרה בתשובה על מעשה בלהה, ויוסף עצמו היה במצרים, ויהודה הלך לחפש לו אישה, באותו זמן הקדוש ברוך הוא היה בורא אורו של משיח. וגם מאוד מעניין לראות מה שחזל אמרו על יצחק אבינו, על נאמר, יעקב אומר, ארד אל בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. אביו, אומרים חזל, זה יצחק, שיצחק ידע שיוסף בחיים ואין מה לבכות. אז למה הוא בוכה? הוא בוכה על זה שיעקב בוכה. כלומר, תמיד צריכה להיות איזושהי אישיות, איזושהי קבוצה בתוך החברה, ויתכן שאני שייך אליה, של אלה שרואים את התהליך מגבוה. או לא, תגידו, זה אדישות, זה התעלמות מהמציאות. אני חושב שהאופטימיות היא חלק אינטגרלי של האמונה. אם אתה לא אופטימי, סימן שאתה לא מאמין. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.